שלום רב, אנחנו כאן בפרופאונד קפיטל מדווחים שהכל הרוס ועל הפנים אוקיי, קצת קיבלתי שיהיה קיר סודים מאחור הזה. סבבה, לא נורא. איך אני יורד למטה? מכאן אני יורד למטה? לא, לא מכאן אני אמור לרדת למטה, באתי ממקום אחר. אבל טוב, זה גם עובד, אני מניח. לאן אני הולך? וואו, היי! תרגו עם כדורי האש שלכם, רק הרגע הגעתי. אוניס לרגר, אוקיי. בוא נראה כמה נזק אני עושה לו, לא יותר מדי. קדימה תמות. אך! ישר בפרצוף. רגע, מה זה כאן? מה זה? מה זה כל הדברים האלה? פשוט... וואי, יש להם הרבה חיים. די כבר. אוקיי, עוד גרגויל. גרגול גרגול. יפה שאני יכול לשתף אותו בשביל המוסיה. בסך הכל גוש אבן, כן? כל פליים המר. בוא נראה את הנשק הזה. איפה זה? גרגול, הנה זה. 22 strength, קצת זה, קצת זה. Kindled Flurry. בוא נראה. מה? אתה לא עושה כלום. אולי אם יש אויבים זה עושה משהו. טוב, לא משנה, לא כזה קריטי. יש לי נשק אחר יותר טוב. כנראה, אולי, לא יודע, אני לא בטוח. הכל יכול להיות. מה קרה? אתן אמיצות רק מטווח רחוק? אך, לא, לא, נראה שהן די אמיצות גם מטווח קרוב. רגע, אבל היה שם... היו שם עוד חבורה של... היי, מה אני רואה כאן? יש די הרבה מהן, אז אני קצת מפחד. ויש שם תיבה, אז אני צריך אותה. וכמובן גם גרגול. גרגול גרגול. אך! לא טוב שכולם ביחד עליי. אאו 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 לא, היי היי היי, לא, היי היי. אך עכשיו כולם יחזרו לחיים. נו יופי. יופי יופי. עדיין לא כואבות לך חבר? בכל זאת קצת, קצת מחכך את הידיים שלך ב... אוקיי, לרגע חשבתי שהגרגול לא חוזר כי לא ראיתי אותו, אבל... לא יכול לעבור.
אני אראה לו מה זה. איפה הגרגול? הנה גרגול. בואי נע. בואי נע. אוקיי, והן עצמן לא... מה? איך הוא? לא טוב. לא הכיוון הנכון. לא טוב. לא טוב בכלל. יכולים לבוא אחריי לכאן? לא, הם לא. שיש שם עצבני. מה? מה קרה? טקטים אחורה? נו, אולי די, אני לא יכול לפגוע באף אחד ככה. אני מת. מה אני עושה? עוד פעם. רגע, מה היה לנו כאן? היה כאן משהו בכלל? היה מקום ללכת אליו? איי, עוד פעם סתם ניתן. לפחות זה לא באמצע קרב בוס או משהו. לא שזה כזה משנה, כי רק ב-PVP השחקנים מרביצים חזרה, אבל עדיין, אתם יודעים, קצת מעצבן שזה קורה. הנה הסולם. אוקיי, אני אחקור את כל האזור הזה אחר כך. אני רוצה... אם אני לא נשאר ממוקד מטרה, אני הולך לאיבוד. אז עדיף שאני פשוט אתרכז בלהשיג את הנשמות שלי חזרה. להשיג את שתי התיבות שיש שם. וואו. אוקיי. בואו נלחם בגרגול. אה, בעצם רגע. זה לא הגרגול הזה שהגיע. היה שם עוד אחד, נכון? מאיפה שהוא יורד, מגיע לכאן. קיבלנו. גרגול, מי קורא לי בפני? גרגול. כן, זה אני. נו, זה בא? לא יודע אם משעשע אם הוא היה נוחת עליהן ועושה להן נזק. עכשיו, כל אלו. באמת אני צריך שלוש מכות. נו, לא, אני לא רוצה את ליל... נו, אני לא רוצה עליי. הנה אל. רגע, נעמוד כאן. אמרתי נעמוד כאן. אוקיי, עכשיו מאחורי עמוד זה בסדר. וואו.
Handmaid's Dagger. אוי, תראו. מעניין איזה מן זה מימיק. אוי, אני חושב שתיהן זה מימיק. יופ, נראה לי שתיהן זה מימיק. Shield of Glory. וואו, זה שם כבד. 40, וואו, הוא עוצר הכל בערך. אוקיי, יפ, טוב שזיהיתי. אם הייתי תוקף והייתי בטעות פוגע ומעיר את שניהם, מצבי היה רע מאוד, כי שני מימיקים זה קצת בעיה. Rusted Gold Coin 2. גם זה מימיק פתח, נכון? לא, איזה קטע, זה לא מימיק. אמבר. טוב, נו, זה היה נחמד. אוקיי, ועדיין יש לי 9 אסטוס פלאסקס. אז אני ממש בסדר ואני יכול ללכת לבוס. כאילו עם 41 אלף נשמות. אבל היי, זה לא יהיה חכם. אני אעשה את הדבר החכם, אלחם כאן בעוד אשיג עוד נשמות. ואז אני אחזור לפיירלינג שריין, נעלה רמה. שתיים, לא אחת כנראה. נו, די. די! בנות, תרגו. יש ממני מספיק לכולם, לא צריך לתקוף ולאכול בצורה. קוסטד קוין. מעניין מה יש שם. Lost coin. אני ארוץ עם המגן קדימה כי אין לדעת מה יקרה. עוד Lost coin. Beware of liar. What liar? What liar? אין כדף אחד. יכול להיות שאיזשהו NPC אופציונלי שלא התקדמתי בסיפור שלו מופיע כאן? כי זה יכול, ואני די בטוח נגיד שפספסתי כל מיני סיפורים, נגיד איפה הבחור זיגמונד אוף קטרינה שפגשתי אותו ליד המעלית של הענק, לאן הוא נעלם? מי יודע? ואיפה אנרי והבחור שהיה איתה? מה שכאן, שירון אש שלי, ההגנה שלי מפני אש די טובה. הן עושות פחות נזק ממה שציפיתי שאני אעשה. האם אני רוצה להילחם בו על הגשר? אני לא כל כך רוצה להילחם בו על הגשר. אז נרוץ אחורה. שהוא יבוא לכאן, לזירה הזאת הקטנה. בואנה. ואני ארפה מאכפת לי, אני באמת לא הולך למדורה. אוו! זה רק אני חושב שיש לו יותר חיים מלשאר. אוו, כי הוא מגן. אוו. 2500 נשמות. לא רע, לא רע בכלל. עכשיו החלק הנורא ביותר בכל מה שעשיתי זה שאני צריך לטפס את הסולם הזה חזרה, וזה ייקח עתנים! אז מה, באים לכאן הרבה? ראיתם את המשחק? אוי, כבר הגעתי לסוף, תודה לאל. אני לא טוב בשיחות, בשתיקות מביכות. רגע, איך אני יורד למטה? אם כבר אני כאן, בואו נחקור מה יש למטה. אוקיי. אז
אמרנו שאני יכול ללכת מכאן? לאן שם? כן? כן, נראה לי. רגע, מה זה הסולם הזה? או-או. פסלים של אנשים בפוזות אבל אלוהים, למה? זה בפוזה של בוא בוא. לא כל כך השקיעו כאן בפסלים, אין להם הרבה פוזיציות. אני הולך ללכת כדי איבוד, נכון? 100%. אבל היי, לפחות... פרינקלי טיים. בסדר. אתם יודעים, לא מתלוננים על מה שהם מקבלים חינם. אוי לא, אני שומע וראיתי את האלה. יש לי סרטים מהם. אוקיי, זהירות. אהה! נעשה כל כך. אני ממש לא רוצה ליפול למטה, כי זה יהיה נורא ואיום. אמן. אמן. אתה יש פלנדינג אטאק, אני לא רוצה... אני אלך לבוס, כן? אני מעדיף ללחם בבוס מאשר לרדת. אני שומע, אתם שומעים אותם? אתם שומעים אותם? כן, אתם שומעים אותם, בטח שאתם שומעים אותם. גם רואים אותם. רגע, אני לא יכול... אני יכול, אוקיי, הכל בסדר. לרגע שם קצת נלחצתי, אני מצטער, אבל הכל בסדר. אני אלך לבוס, אם לא אכפת לכם, כן? בוסים זה בטוח, בוסים זה לא... זה לא פרוקי רגליים... אוקיי, האמת הם יכולים להיות פרוקי רגליים ענקיים. אבל במשחק הזה בינתיים הם לא. אז זה מעודד אותי. יש כאן משהו? אין כאן כלום. רק אני יכול להתגלגל למטה? אני יכול להתגלגל למטה. מה יש כאן? אין כאן ממש שום דבר. אוקיי, אז ואז צריך, בגלל זה צריך את הסולם כדי... הומו בון, יוז. אימפקט, סטרייק פרום דה לאסט רד שילד. אוקיי. טוב, אם אני לא טועה, מצאתי עוד כזה, לא? עוד קול. לא. לא? אבל אני, יש לי מספיק כדי להכין heavy. נאס. אוקיי. רינפורס. כן, עדיין צריך צ'אמפים. בסדר? לא נורא. והנה אחר במקדיבה שבשבילה צריך... טטנית סקייל. אני לא אשתמש בה. אין טעם שאני אבזבז על זה נשמות. זה משתדרג... זה משתדרג רק עם כוח, ואני יכול האמת לעשות עם זה... לעשות מזה heavy. אני לא יכול לעשות מזה heavy, כי זה נשק בוס. זה לא שווה. די. אני אעשה. Pretty, be careful, I don't want to... אוקיי. אבל מצאתי אש, מה? לא.
ואני גם לא יכול להשתמש בכלא, כי אני משתמש בנשק מיוחד, אז הפיינים למיניהם לא עוזרים לי. זה הומוורד בון. כובע. בוא נראה. אז אמרנו שזה אני מלא ל-20, למרות שנראה לי קצת יותר מדי, אני אעלה חיים במקום. אלף חיים זה טוב, זה פרגול. בוא נראה, אז יש לי 1, 2, 3. אה! אז חסר לי רק עוד אחד? קול. וואו, זה אומר שאנחנו ממש מתקרבים כבר לסוף המשחק. זה יופי, כאילו, קצת עצוב, כי זה קצר, אבל זה גם יופי. כי, לא יודע, זה כיף לסיים משחק כזה אפי. לחקור עולם ולהגיד, גיליתי את מה שיש לגלות. אז אני אגיע לבוס עם פחות אסטס פלאס אחד, לא נורא. אין לי את הבונוס של חיים מלאים. אני יכול לתקוף אותה, אני מניח, אבל... כן, אני אתקוף אותה. בוא נקווה שאני לא אחטוף יותר מדי נזק. אני חטפתי מלא נזק. לא משנה. אני אידיוט. אז אני אגיע עם 2 פחות, מה, לא נורא, במלא פעם ראשונה שנלחמים בבוס מתים. יום דה ג'נט! זה האחרון! בוא הנה אתה! וואו, אני לא עושה לו שום נזק. הוא לא רוצה שאני אשאר קרוב לזה בטוח. היי, הוא באמת פגע בי. לא טוב. יא, ידעתי שזה יקרה. אוקיי. זה... אני מניח שיש איזשהו טריק לקרב הזה, כי אני לא עושה לו שום נזק. אולי זה כמו האלה הקודמים, כאילו, גם הקרבות האחרים שעליהם טריק, שזה כל הפריסטים האלה, שהנשמה עברה ביניהם, והיה גם את הקרב טריק עם וולפניר, שאני צריך לפגוע לו בידיים כדי שהטבעות שלו ישמדו. אז אני מניח שיש גם כאן, אולי אני פוגע בו מספיק, ואז הוא נופל, ואז כאילו אני נותן לו מכות בפרצוף או משהו כזה. בוא נראה, יש לנו עוד מלא זמן. אני רואה שם משהו, איזה כיסא שלו. סטורם רולר. אאו! אני בחיים? אני בחיים! אני לא בחיים. בוא נבדוק מה זה הסטורם רולר. אולי זה נשק מיוחד שצריך בוא להשתמש בו נגד... נגד יור. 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 סטורם רולר דורש 0-0. סטורם קינג. גרייט סורד. דידי. Great Sword with a Broken Blade, also known as the Giant Slayer from the Residual Strength of the Storm. Yon the Giant was held two of these, but gave one to the humans who doubted him, and left the other to a dear friend before facing his fate as Lord of the Cinder.
Seems tend to imbue power sword with the storm most effective when facing giants. אז הנה הטריק שלנו. אתם רואים את החרב הזאת? די נראה, האמת. ואם אני רוצה, שהיא גם תעשה נזק, אז אני עושה ככה. רגע, אני עושה סטנס, ואז... אוקיי. מעניין, מעניין. או, היי, אני יכול לטעון את זה. מגניב. אוקיי, אני רגע אחזור, אפשר לי בשריין, נראה לי שלקרב הזה אני ארצה שיהיו לי גם אשן אסטוסים. כי אם אני הולך לעשות את כל המכות המיוחדות האלה עם הרוח, כמה החרב זאת שוקלת? וויט, רק 8. טוב, אני לא הולך להשתמש בזה, עכשיו אני 6.4, ואני כנראה גם לא הולך לעשות סקססיב אטאקס נגדו. קונסקיוטיב אטאקס. לא, גם סקסס יש לגב מילה נרדפת. אוקיי. לא. אוקיי. עכשיו אני אוכל להשתמש נגדו במתקפות מיוחדות. אגב, שאני לא אשכח גם לשים את זה בחגורה המהירה שלי. אשן, ולמקרי חירום כמובן, אמבר. או, כמובן, אימאלה. טוב, המגן בטח לא יעזור לי נגד יורם. כל מכה שלו יכולה להרעיד את פני כדור הארץ בערך. אז אני אשתמש במגן רק כדי לחדש סטמינה. יורום, נחש מה אני מחזיק בידיי. אתה לא כזה מרוצה עכשיו, מה? הוא לא אוהב את זה שם. וואי, איך זה פגע לי. וגם, וואי, זה לא עושה לו שום נזק גם. שיט. זה לא טוב. אאו. אאו. אוקיי, אז אולי אני בכל זאת צריך להשתמש בנשק רגיל עד שהוא נופל או משהו, ואז כאילו מה ההבדל בין החרבות שלי דרך אגב? אוקיי, כן, ההבדל ביניהם די גדול בנזק. די גדול. טוב, אז אני משתמש בזה. עכשיו אני צריך לאבד אבל 10. טוב, סיכויים שאני אהיה עם חיים מלאים די נמוכים. זה נוריד. זה נוריד. נשים... לא, ממש לא. All sorcerer hat. זה הולך טוב עם התספורת המגוחכת שלי. אני מתכוון לתספורת המקצועית שלי. אוקיי, עוד טיפונת הגנה. כל פרוטה עוזרת. אוקיי, אז אני פשוט אנסה להרביץ לו ולהישאר בחיים מספיק זמן כדי שיקרה משהו, ואז אולי אם הוא נופל או משהו כזה אז אני ארביץ לו עם הרוח ו...
מה? איך זה פגע בי? איך אתה פגעת בי עכשיו? באמת. באמת. כל הגופות האלה כאן הן די שרפות וכאלה. אוי, יחס. לא אומרים יחס על אופן. יש כאן עוד איזה חפץ, משהו, אובייקט, ידית, משהו למשוך. למה אני ארוץ להתחבא מאחורי הכיסא שלו? אני לא יכול. הרגע חשבתי שהוא יעשה מין שוק וייב כזה. אליו, לא ממנו, כי הנשק שלו היא מטווח, הוא מוסיף לי לגמרי. לפחות הגלימה שלי עדיין מתנפנפת בחינניות. וזה קצת בעיה, לא התקדמנו בכלל בקרב הזה, רק קצת... נתנו לו כמה שריטות, בוא נגיד את זה ככה. אוקיי, להתרכז, לזכור, להתגלגל אליו. לא ממנו, ולהישאר כמה שיותר מאחוריו. תקוף את הרגליים שלו מאחורה. הנה עוד משוקנים אחרים, אתם רואים? רגע, בואו באמת ננסה את זה. נטען את החרב. וואו! היי! אוקיי, אז אפשר לקנות את זה. אוקיי, עכשיו הוא כועס. יאה! יום, you gonna down? You going down? אוקיי, אני חייב לרפא את עצמי. ביי יום. מה שאני אמות. גם אופציה. גאד דאמת. היית חייב משחק, נכון? היית חייב. בבקשה, אל תתחבר. אל תתחבר. מה אתה מתחבר? אתה תתפק לי במלא עוד. נו באמת. טוב, לפחות עכשיו אני יודע איך הקרב הזה עובד, אז אני אלך לנצח וזהו.
ואני חושב שאני עדיין מקבל בוסט לנזק כשאני כשהחיים שלי מלאים, אז אני עושה אפילו עוד יותר בנוסף ל... הייתי מזריך לכל הנפה 5,000 פי פי. אוקיי, יום, באתי לשחק איתך. בוא הנה, בוא הנה, אולי זה יכול לטעון לשלב 3? רגע, אין לי סטמינה? אין לי סטמינה! סרטון מיוחד. משקרים אותי הביתה, אני מבין. Prince Lothric. Hey, so he, no? Please save his soul. Tell him what he must be, a lord. Basin of vows. למה פתאום המשקל שלי... לא יודע, לא משנה. אוקיי. כן, היי אולף לותריק, חזרתי לכאן. ויש כאן מלא סימני זימום. אבל אין לי מדורה. טוב, יש מדורה בצד השני של ה... עזוב אותו, בחור, בחור. רגע, אוי, לא שמתי לי לשים את הנשק, אני מסתכל לשים את הנשק. די, די. על. עכשיו אנחנו חוזרים לשים את הנשמה האחרונה, ואז... ואז!
היום דה ג'יינט חוזר למקומו. הנה הראש שלו. בואו נראה גם אם כבר לפני שאני מתחיל לדבר כאן עם אנשים, מה החפץ שאני יכול להכין ממנו. הנה, אני יכול להכין או מגן או גרייט מצ'טה, שצריך 38 כוח ו-10 דקסטריטי, ויש לזה רק C, אבל יש לזה וורקריי. גרייט מצ'טה will clone by Yom the Giant Lombard on the front line with a great shield, but one day in the shield. אוקיי, שילד באש זה דורש 40, ותראו את האחוזי יצירה האלה. יודעים מה, אני... אם נגיד אני אמצא את עצמי בסוף המשחק עם בעיה לעצור דברים או משהו, אני אקח את המגן הזה. אוקיי, מה אני עוד מעלה? חיים. אוקיי, שימו לב לפניכם, כולם חוץ מאחד. ואיפה נמצא האחד הזה? איך אני מגיע אליו? וכו וכו וכו. סליץ' אקשן. אה, כן. זה חכה לפרק, אבל לא בעצם אני. חכה לפרק הבא. רגע, מכאן בכלל אני הולך? אני אפילו לא בטוח מאיפה אני הולך. אוקיי, אין לי שם של מושג מאיפה ללכת. אז... אני מניח שאני אצטרך פשוט לחפש. אוקיי. אוי. להתראות.